יו יו יו, מדע גדול בקטנה עם דה מעבדה. 2019, גליקוליזה. יום ראשון לסמסטר, מתחילים קורס חדש. כולם אומרים לי, אתה הולך לאכול קש. המתרגל מסתכל, מגחך, הלוקאי מה אתה חש? אל תדאג, אני הולך כמו בצק הלמלש. בקטנה, את המדע הגדול אני מביא כאן. לא סופר שלבי בקרה, התמרה מזרחן את הפחמן. אני לא מבזבז זמן. אז אל תתבייש, נו, משהו על הציטופלזמה, על זנדיוכים מהסנק. יש לי בצעדים את הסוד הכמוס, זה שמתרחש גם בפרה וגם בסוס. איתנו ממערכי הבקטריה, הפרוג'ונות והגמוס. תתכוננו מהריקוד הזה לטוס, טוס, טוס, גליקול. קוז, G6B, F6B, F160B, אדלייז 2G, DPD, HB, 2G, DPH, 1PB, PG, 3PB. F16B, Adalaz, the DJ, PDH, P2, GDPH, 1, 3B, PG, 3PB, 2PG, F-R-V-H. אמצע תקופת מבחנים והלחץ היסטרי. למה לקחתי במקום הדסת חשמל משהו ביולוגי? לא מסיימים את הסיכום, לא מגיעים לשחזורים. איך להזזל את הגליקוליזה משננים? יוני אומר שבטכניון לא משננים את זה בעל פה. אני מפנטז לעשות לו פוספורילציה אם הוא לא יסתום את הפה. מסב ריכוז מעולים במקום כי הכנתי לי דלי של קפה. אז מה להזזל אני עושה? אז פתאום אני נזכר בצעדים, משחיל איזשהו מחומש פוספט בין משושים. רגע, המחומש, הפוספט הזה בעמדה 6, הוא נכנס לאחד, או שאותו אנחנו מוסיפים סיפים גליקולים. קוז, G6B, F6B, F16BP, אדלאז 2G, DPD, HB, 2G, DPH, 1, 3B, PG, 3PB, 2PG, F, Paravate. Because G6B, F6B, F16BP, Adalaz 2G, DPD, HP, 2G, DPH, 13B, PG, 3PB, 2PG, F, Paravate. כי בסופו של דבר זה מתרחש בכולנו, אבל בוא נהיה כנים, אין לנו מושג למה על הזזל את זה למדנו. השמועה אומרת שזה רק כדי שנוכל אותו ללמד, ולמענו שבועיים נצטרך להשתעבד, אז... G6B, F6B, F16BP, Adalaz 2G, DPD, HB, 2G, DPH, 13B, PG, 3PB, 2PG, F, Paravate. Because G6B, F6B, F16BP, Adalaz 2G, DPD, HB, 2G, DPH, 13B, PG, 3PB, 2PG, F, Paravate. Boom!